החיסונים בדרך, אני עובד לזה סביב השעון. אבל עד שהם יגיעו, וגם אחרי שהם יגיעו, אנחנו חייבים להוריד את התחלואה שנמצאת בתחילתו של גל שלישי. אנחנו יכולים להוריד, הוכחנו את זה. הורדנו את התחלואה ואת התמותה ברמה כמעט הכי נמוכה במדינות התמותה. עשינו את זה כי לא היססנו לקבל את ההחלטות הנכונות בזמן. וגם עכשיו, אני לא אהסס להחזיר חלק מהמגבלות, וככל שנקדים להחזיר אותם, זמן המגבלות יהיה יותר קצר. ולכן יש כאן אור בקצה המגפה, אנחנו צריכים לעבוד יחד, גם להביא את החיסונים, גם להטיל את המגבלות כדי להוריד את התחלואה, ואנחנו יוצאים לזה.